שנולדתי בישראל, אז קוראים לזה צבא, מי צבא? בדואי זה... בדואי זה... בדואי זה... בדואי. פה במאה שערים יש יותר חזקים, יותר דתיים. הייתי קודם כל רולר בלייד, ואז ראיתי כולם בסקייטבורד, פניתי, נפלתי, התרסקתי, לא כאב, ועכשיו יש לי ספונסר. אני אוהב לעשות סרטים מצולמים בעיקר. إذا كنت رئيس حكومة أول إشي بعمله بعت مستر للفقراء وبعمل سلام بين العرب واليهود. أمي زي بالصدر كي مريبا مزي قام بشام يوت لبعد I feel that sometimes this may seem crazy but that my dreams can tell me the future. אני גם הופתעתי שיש ילדים שהיו לוקחים את המילה ערביים כקללה. אני תמיד חושבת וחושבת שכשאני אהיה גדולה אז אני לא אצטרך להיות בצבא, ושבאמת העולם משתנה לצבא כזה.